שנתיים בהתחלה. זה היה לה מאוד חשוב, כן, לגור ביישוב הזה שמחזק את ההתיישבות, והיא גם מאוד מאוד אהבה את הטבע, ממש. זה מאוד משך אותה לכאן. בכל מקום שטיילנו בעולם, וטיילנו הרבה, היא הייתה תמיד רוצה לצאת לראות את הטבע. אפילו בפרקס שזה היה כאילו מוזיאונים וזה, היא תמיד רוצה ללכת לראות את הגנים, לראות את הפארקים, לספר לכל היהודים בכל העולם כמה נפלא בארץ ישראל, כמה חשוב לגור כאן. אז אני מאוד שמחה ומודה לכולם. תודה לכם.